טסלה לא עוצרת, ורשמה אמש את אחד מציוני הדרך המשמעותיים בתולדותיה. Tesla is hitting a new record high, surging 9% today for its best day since March, launching the company into the $1 trillion club for the first time. המשקיעים דחפו את יצרנית הרכב החשמלי של אילון מאסק, האיש העשיר בעולם, אל הצמרת של וול סטריט בעקבות עסקה מבטיחה להספקת 100,000 רכבים עד סוף השנה הבאה לענקית השכרת הרכב הרץ, עסקת הרכב החשמלי הגדולה בהיסטוריה. So here's how this deal will work between Tesla and Hertz. These rentals will start later next year. So it's not like you're going to be able to see these in the next couple of months. Hertz customers will have dedicated service when they're renting a Tesla Model 3. They'll also have access to the supercharger network. Tesla הצטרפה לאפל, מייקרוסופט, אמזון וגוגל במועדון מצומצם שכולל רק 5 חברות אמריקניות. יצרנית הרכב היא היחידה מבין החברות שלא נחשבת לענקית טכנולוגיה. הזינוק של טסלה יוצא דופן, שימו לב לנתונים. לפני פחות משנתיים, שווי השוק של החברה עמד על כ-100 מיליארד דולר. לאמזון, לצורך השוואה, לקח יותר מ-8 שנים לבצע את הקפיצה בין 100 מיליארד לטריליון. Tesla is a car company. 85% of its revenues are from the auto business. You know, you look at Amazon, Alphabet, Facebook, Nvidia, Netflix, go down the line, and you're still talking about a car company that's trading, you know, multiples of those names. So I still can't get my head around it. עסקת הענק של טסלה והרץ מגיעה על רקע חוסר ודאות בנוגע לאחד מפרויקטי הדגל של החברה, תוכנת הנהיגה האוטונומית. בתחילת השבוע שינמכה טסלה את הגרסה של התוכנה, המוכרת בשם FSD, לאחר דיווחים על תקלות שונות מצד אנשים שמשתתפים בניסוי. The letter written by the chair of the National Transportation Safety Board, blasting their full self-driving beta software rollout, basically saying, look, this system lacks safeguards. In her letter to Elon Musk, she says, if you were serious about putting safety front and center in Tesla's vehicle design, I invite you to complete the action and safety recommendations we issued to you 4 years ago. ובטסלה ממשיכים לשלוח זרועות לענפים נוספים, למשל ענף הביטוח. לאחרונה השיקה החברה ביטוח רכב שמתומחר לפי ניקוד הנהיגה של המבוטח. ניקוד שמורכב מנתונים כמו בלימות, פניות ומהירות, במטרה להעריך את הסיכוי לתאונה. זו שיטה שונה לחלוטין מזו שמנהיגות חברות הביטוח המסורתיות, ובטסלה טוענים שהיא תוזיל את העלויות לצרכן ב-20-30%. Investors are very enthusiastic about the future and the outlook for this company. They see almost unlimited future growth for electric vehicles coming from Tesla. אז למרות הקשיים עם תוכנת הנהיגה האוטונומית, העתיד הפיננסי של החברה נראה ורוד. רגע לפני ועידת האקלים של האום, כבר ברור שעתיד הרכב הוא חשמלי, ועסקת הענק שנחתמה עם הרץ צפויה לחשוף את הדגמים של טסלה לעוד ועוד נהגים.